Okay, dejadlo. שם הפועל לא יותר גדולה, אבל מי חושב שאם הרבה הרבה יותר שחקנים היו עושים יותר גדול, פשוט אין הרבה שמשחקים בזה, זה ממש סיבה אבל. עוד אחד גדול. הייתי רמה 16, אני חושב שאני זה. שהפסדתי. אנחנו מתקרבים לזה אז. לאט לאט. לא יודע למה, סתם. אני די רחוק. עכשיו מתחיל להתקרב לאט לאט. צריכים לראות מה למטה בצד ימין, אני הכוכב. יש פה המון המון זר, זה טוב. יש טנק שנראה לי הולך לכיוון שלי. או שלא, לא משנה. מסתובב, יש פה המון טנקים. צריך להיות זהירים. יש פה שניים שמאוד קרובים אליי. אוקיי, אנחנו נמשיך בפרק הבא, להתראות.